שלום לכולם, קוראים לי אביעד ון צח. עכשיו אני באיטליה, היום אני אלמד אתכם איך עושים את הדבר הזה עם אקספרשן, איך לעשות שהכנפיים פשוט יעופו אוטומטית בלי לעשות להם אנימציה יותר מדי, רק לשים להם אקספרשן וזהו, בלי קיצורים אחד שלהם. אחלה. קודם כל אני מתחיל מסך חדש, נבנה לנו פה איזה יתוש קטן, נביא לנו קרופטור, נבנה רגע את הגוף של הפרפר. שם איזה משהו כזה, משהו כזה, ונעשה לו ריבול, שילך על ה-Z, אפליי, סבבה, נמצא לי את הגוף. טוב, נגיד שפה אולי עוד צריך טיפה להשמין קצת את הדבר הזה. טוב, בכל מקרה זה הגוף, חוקרת ההיסטוריה, נלך לתקר בזה. בוא נעשה לו שתי כנפיים, שנייה זריז, פשוט ילך לקריאייט סירקל. סבבה, נשים איזה שתי כנפיים, נעשה טיפה שזה יהיה כמו כנף, ונעשה אותו טיפה יותר שמן, ונסיים את הסיפור של הכנף הזאת ונביא אותה לפה. נלך לסורפס פלאנר, אני אעשה לו פוליגון, קוואץ קאונט, נגיד לו 6700, אפליי, נעשה לו ריסט, דליט היסטורי, ואני מחק לו את כל האיידים שאני צריך, סבבה, אחלה. בואו נמחק את העקומה שלא צריך, נעשה לו סנדר פיבוט, דליט היסטורי, ונביא את הפיבוט לאמצע. אוקיי, נגיד נעשה לו דופליקט, נחשב לו מינוס אחד על ה-X, מינוס אחד. עכשיו נשים את הפיבוטים של שתיהם, כל אחד בנפרד, ונשים אותו פה, אחלה, ונשים אותו פה, סבבה. מה שזה אומר שאם ננסה לרוטט זה רק ככה, משהו כזה, וזה כנ"ל. בוא נעשה לזה רגע פריס טרנספורמיישן, זה סבבה, זה סבבה, נקרא להם בשמות עכשיו, לגוף אני אקרא באג, באג, לכנף שמאל אני אקרא W1, W1 זה לווינג 1, זה אני אקרא לווינג 2, W2, עכשיו את הכנפיים מנסים מתחת לגוף, נעשה להם פארנט, אני אפשר לזרוק אותם על הבאג ככה שכולם תחת הבאג. בוא נעיף את הגריל הזה, יופי, עכשיו אני אעשה פליי, לא יהיה כלום, נכון? נעשה פליי, אין שום דבר. בוא נעשה עכשיו
נביא עוד אטריבוט אחד לבאג הזה שנקרא לו ספיד. נלך למודיפיי, לעד אטריבוט, נשים לזה ספיד, לא איך שבא לכם. נשאר במינימום 5, מקסימום נגיד לו 15, דיפולט 5, ואוקיי. זה מה שנוצר לנו פה, זה עוד אטריבוט אחד שקוראים לו ספיד, זה טוב לנו. בוא נלך עכשיו לעשות אקספרשן לכנף הזאת, ואחרי זה לכנף הזאת. נלך ל-Windows, Animation Editor, Expression Editor, ונרשם את ה-Expression ל-Wing השמאלי. נרשם פשוט, W1, שזה הכנף הזאת, נקודה. אני רוצה לעשות את הסיבוב, LZ, ונרשום Rotate, LZ גדול, נקודה. סליחה, לא נקודה שווה.